כנס רגיל ביוני, נפל. גם כנס רגיל בדצמבר, על אי ודאות, נפל. כנס וירטואלי באוקטובר, נדחה. כנס וירטואלי בנובמבר, כך יצא. אז כן, בין חגים וסגר, בין גן סגור לריחוק חברתי, בין ההנחיות למצוא קצת סדר, הצלחנו להביא תוכן אמיתי. אז לא להיפגש זה עצוב, ובלי קייטרינג מפנק זה מרחיק. אבל בשבילנו, התוכן זה מה שחשוב, ואת המנגינה הזו אי אפשר להפסיק. טוב, מספיק עם הפאטוס. יש פה כנס להריץ. כמה תודות ומנהלות, שלא לומר הנחיות, שאסור להחמיץ. תודה ראשונה וחשובה בהחלט לצוות של הכנס שמאחורי הקלעים עמל שעות, ימים ולילות וחודשים. לשרי האינטרנט שלנו, יריב שמש, סרג' לרנר ודניאל שטרנליכט. לשר התוכן, חיים ידיד. תודות גם לצוות המודרטורים, דותן החום, אבנר כהן, ערן פז, ויקי קלמנוביץ', שרון רוזנפלד, אוריאן שרוני, חן סלמון, אריק זדי, אליה רוס, חני שובין ויוליה וישינסקי. וכמובן לגילי על הניהול הכללי של הפרויקט, מורל וכל האינבינסיביליות שמאחורי הקלעים. נודה כמובן לספונסרים שלנו שבלעדיהם לא היה כנס. לנקסט אינשורנס, לסייבר ארק, לביזבו שתרמו לנו את הפלטפורמה לניהול הכנס אונליין וכל כך מסורים ועוזרים לנו ביום יום. לסלספורס, לקלאודינרי, להיירדסקור, אפספלייר וצ'ק. ותודה אחרונה לחברת אאוטברין, שכמו בכל שנה משקיעה ותומכת בכנס בכל מה שנדרש. כספית, אדמיניסטרטיבית, משפטית ועוד. כן, אנחנו מדברים עלייך גילי, תודה לך גילי שוב. לארוחת הצהריים אתם תצטרכו לדאוג בעצמכם, ובכל זאת, מה בתפריט של התוכן היום? היום יהיו לנו שני טרקים מהממים. Invincibility, כל מה שאנחנו לא רואים והופך את התוכנה שלנו לבלתי מנוצחת. שני סשנים בין השעות 10 עד 12. Excellence, הדרכים שבהם אנחנו הופכים את הפיתוח מהיר יותר ובאיכות גבוהה. שני סשנים בין השעות 2 עד 4. אחרי כל הרצאה, אנחנו נקיים סשן של שאלות ותשובות בזום עם המרצים שלנו. מוזמנים להיכנס, כל שעליכם לעשות הוא להיכנס אל הזום של השאלות והתשובות שתוכלו למצוא באג'נדה. מיד תוכלו לראות הקדמה קצרה מאת המודרטורים של כל אחד מהטריקים שיסבירו על התוכן של אותו טריק. מקווים שיהיה לכם יום מוצלח ומעניין, מיד מתחילה ההרצאה הראשונה. היי, אני שרון רוזנפלד, ארכיטקטית באינטואיט. ואני ויקי קלמנוביץ', ראש צוות פיתוח באספקטיבה, הסייט הישראלי של וולמארט. ואנחנו המודרטוריות של מסלול Invincibility. בטרק שלנו יש שני סשנים שיחזיקו אתכם צמודים למסך. זוכרים את ההרצאה של יואב אברהמי על סרברלס מריברסים 2017? אז הייתה רק ההתחלה. יואב יספר על האבולוציה בארכיטקטורה של וויקס קוד, בדגש על אתגרים של סקייל גבוה. מדובר בקייס סטאדי מרתק, שמתאר מהפכות בארכיטקטורה של המערכת לאורך מספר שנים, תוך כדי גידול עצום בביקוש ועמידה בדרישות פרפורמנס מחמירות. ואם אתגרי פרפורמנס מעניינים אתכם, חכו עד שתשמעו על הסשן השני שלנו בטרק. לקחנו לשיחה מרתקת את תמר רוחם, אדם לב וגיא קוברינסקי בנושא אומנות הפרפורמנס. מדובר בשלושה שואלים ותיקים שנלחמו באתגרי פרפורמנס ויצאו מנצחים, בדרך כלל. הם יספרו על שיעורים שהם למדו לאורך הדרך, ישתפו בלקחים שלהם, ונראה אילו טיפים אנחנו יכולים לקחת איתנו לחיי היומיום שלנו בעבודה. והכי כיף, בסוף כל סשן תוכלו לפגוש את המדהימים שלנו ללייב Q&A. מקוות שתהנו! שלום לכולם. האינטרנט מלא בסיפורי הצלחה של חברות שפיתחו על פי עקרונות מייקרו-סרוויסס. אבל האם זה רק survival bias? אני אליה רוס, ארכיטקט ועורך תוכן ברוורסים, ואני מזמין אתכם לצפות בתכנים של ערוץ מצוינות הנדסית, בו תוכלו ללמוד מיונתן מאאוטבריין על הבעיות והפתרונות לשיתוף מידע בין מייקרו-סרוויסס. ובפאנל של שלושה מומחים, שיספרו לכם כל מה שמגלים חצי שנה לאחר שסיימתם לפתח את הארכיטקטורת מייקרו-סרוויסס שלכם.
מה עבד ומה לא, ומה הם למדו בדרך הקשה. אז קדימה, לשים תזכורות, שעה 2, Successfully working in microservices, שעה 3, Keep your logic close and your data closer. לאחר כל הרצאה, תוכלו להתייעץ עם המרצים ולשאול שאלות. תעשו חיים ונתראה שם. דבר אחד אחרון, על הכנס הזה אנחנו כבר עובדים הרבה מאוד זמן. נשמח מאוד אם תמלאו את הפידבק, בטופס הפידבק שישלח אליכם לקראת סוף היום. תודה.